ובא למנוחות היום הרב רזיאל שבח זכרו לברכה, שנורה אמש על ידי מחבלים. הוא הותיר אחריו את אשתו יעל ושישה ילדים על הלוויה הקשה והאובדן בכתבה של טל מאיר. דר מעין ואת העולם אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד איתן דין וחשבון. אלפי בני משפחה וחברים הגיעו ללוות את הרב רזיאל שבח, שנרצח אתמול בפיגוע ירי בדרכו האחרונה. הרב שבח היה בדרכו הביתה לחוות גלעד. המחבלים ירו עשרות כדורים לעבר רכבו. הוא נפצע בצווארו, פונה במצב אנוש לבית החולים מאיר בכפר סבא, אולם שם קבוע רופאים את מותו. אדם השלם היית, הרב רזיאל. אדם שלם בתורה, בעבודה, בגמילות חסדים. בן טוב, בעל טוב, אבא טוב, רב טוב, ופשוט אדם שיודע לומר סתם תודה. ולא תשקוט ולא תנוח עד שיתקבלו זעקותיך. הרב רזיאל שבח, בן 35 ואב לשישה, היה מועל ושוחט וכונה הרב של חוות גלעד. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן תמחה, לא נמאס כבר. אבא, איזה מתוק, איזה צדיק לראות אותו עם האישה. כל הילדים הולכים בליל שבת אחרי התפילה. רגעים לאחר הפגיעה הוא עוד הספיק להתקשר לרעייתו יעל ולחבריו במדה ודיווח להם על הירי. משפחתו של שבח החליטה לקיים את צוואתו, לקבור אותו בחוות גלעד. במהלך הלילה תושבי חוות גלעד הכשירו את המקום, והוא הראשון שנקבר כאן. במהלך הלוויה השר בנט פנה בקריאה לראש הממשלה להסדרת חוות גלעד, אך נאומו נקטע על ידי הקהל. אשר ועקר בחוות גלעד כיישוב ואם בארץ ישראל. ושלוש, להכיר בהחלטת ממשלה בכל הארץ הזו. חלה! מלכמה! בבקשת יעל רעייתו של הרב שבח הושמע שיר לזכרו. וכך היא וילדיו נפרדו מאבא. הרב שבח נטמן על פי צוואתו במקום שכל כך אהב. בחוות גלעד מתפללים שהוא יהיה ההרוג האחרון. יהי זכרו ברוך. כתבנו הצבאי נועם אמיר, גם בשעה זו נמשך המצוד אחרי המחבלים. כן, סריקות נרחבות בכל גזרת השומרון, גזרת שכם. תראי, דנה, במערכת הביטחון לא היו כל כך מופתעים מהפיגוע הזה. בשביל להבין את המציאות שנכפתה עלינו בחודש האחרון, צריך להסתכל על המספרים. אם אנחנו מסתכלים על מספר הפיגועים בחודש אוקטובר, 50 פיגועים, בחודש נובמבר, 53 פיגועים, ואז מגיע הצהרה של הנשיא טראמפ, ובדצמבר, שימי לב למספר, 178 פיגועים, עלייה של פי שלושה. עכשיו, צריך לשמוע שוב, בדיעבד, את הדברים שאומר ראש השבק, נדב ארגמן, רק לפני חודש, בפתח ישיבת ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, כדי להבין מה קרה אתמול. בואי נשמע את הדברים. הזירה הפלסטינאית של השנה החולפת, זירה מאוד לא יציבה, בוודאי לא בעת הזו, לא ברצועת עזה, לא ביהודה ושומרון, בוודאי לאחר ההצהרה של טראמפ, וימים יגידו. השקט שאנחנו חווים, השקט היחסי שאנחנו חווים, הוא שקט מטעתע. צריך לומר את זה, מתחת לפני השטח, העסק רוכש, רוכש מאוד. חמאס מנצל בכל הכוח להוציא פיגועים ביהודה ושומרון ולערער את היציבות של הרשות הפלסטינאית. זה נשמע שממש ידעו. ממש חזו את המציאות, חזו את הפיגוע הזה, ימים יגידו, שקט מטעתע וחמאס. זה הסיפור המרכזי כאן. באמת גורם ביטחוני אומר הערב שהערכה היא שבאמת חמאס הוא מי שעומד מאחורי הפיגוע הזה.
גם בגלל הדברים שהוא אומר אתמול, התגובה שלו לפיגוע הייתה תגובה מאוד מוזרה, כי הייתה נראית כאילו חמאס יודע משהו שאנחנו לא יודעים, והתברר לנו בדיעבד אחרי חקירת הזירה. הפיגוע הזה היה מתוכנן היטב, אומר לנו הגורם הביטחוני. הנשק הזה היה נשק מאוד איכותי. נשק מהסוג הזה עולה היום בשוק של הפלסטינים למעלה מ-60,000 שקל. זה אומר שמישהו הביא מימון לביצוע הפיגוע הזה. הערכות הן שהפיגוע הזה אולי אפילו גם כוון מחול, אולי מטורקיה, אבל הוא לא כוון מרצועת עזה, למרות שהזרוע הצבאית של החמאס תוקחת חסות על הסיפור הזה. כעת נבדק אם הייתה גם איזושהי חוליית תצפית, חוליה שתצפתה על האזור, כיוונה את אותו רכב של מרצחים והכווינה אותו לאותו מתיישב כדי לרצוח אותו באופן ספציפי. רואים את זה לפי תזוזת הרכב בכביש, לפי הסימני הירי, ושימי לב, לאורך 200 מטרים מצאו שם את הכליים של אותו נשק אוטומטי. כלומר, היה שם נסיעה של שני רכבים שהמחבלים יורים צרור תוך כדי נסיעה, ובסוף שמים לב לפי הירי שזאת הייתה חוליה מאומנת, כי הירי כולו התמקד בכיסא הנהג. כרגע מה שקורה בשטח זה הרבה מאוד כוחות, תגבור גדול מאוד של כוחות, קצינים בכירים בשטח מנסים להביא את החוליה הזו לדין. המטרה היא פה גם לבצע מעצר של מי שביצע את הרצח וגם מי שסייע לרצח, מי שתכנן את הרצח. זו חוליה כנראה גדולה ומבוססת. כן, האזור, אולי, כמו אולי שאמרתי, אפילו מגיעה עד לחמאס, עד לרשות הפלסטינית. שמעת את הדברים של נועם, חוליה מאומנת, מימון, אולי אפילו מטורקיה. איזה קולות נשמעים היום בעולם הערבי לגבי הפיגוע הזה? לא רק, בוא נתחיל בעזה עצמה. כאשר בעצם ראש הזרוע, הדובר הרשמי של הזרוע הצבאית של תנועת חמאס, עז א-דין אל-קסאם, יוצא בעצמו, להבדיל במקרים שחמאס באמת מאמצת אירועים ולוקחת אחריות בצורה ישירה, הוא מוציא הודעה קצרה בחשבון הטוויטר שלו, ושם הוא אומר, זאת בעצם התגובה הראשונה, תצפו, הדברים לישראל, תצפו לפיגועים נוספים, במטרה ובעצם בכוונה להבעיר את השטח, את השטח שבו יושב אבו מאזן ובעצם אחראי עליו. ברור שמדובר בהתארגנות שהתחילה לפני כחודשיים שלושה, מכיוון שהפלסטינים, המודיעין הפלסטיני, בתוך שטחי הרשות הפלסטינית, בגדה המערבית, מספר שבעצם בגלל התיאום הביטחוני שקיים ואף פעם לא נקטע בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית, הם קיבלו מידע מגורמי ביטחון בישראל על התראה ועל פיגוע שהולך להיות בימים הקרובים. כלומר, היה להם מידע, והם אפילו אמרו שהם בדקו בשטח בצורה קינה על מנת לגלות את זה, והם גילו, סיכלו אירוע אחר או פיגוע אחר, ניסיון לפגוע, דווקא לבצע פיגוע בתוך ישראל. אותם גורמים למעשה אומרים שמתוך הסריקות שצהל עכשיו וגורמי הביטחון מבצעים בתוך שטחי הרשות הפלסטינית באזור שכם, ככל הנראה גם ישנו חשד שהתנזים או אנשי פתח עצמם היו גם כן מעורבים באירוע.